שלום, כאן דן בן יצחק מהאתר benigor.tv. נופר ואני ממשיכים בטבלת המעקב. אנחנו רואים שהגענו לתרגיל 5 בעמוד 32. התרגיל הוא כזה: במפעל יש שתי דרגות שכר, 25 פועלים מקבלים שכר לפי הדרגה הנמוכה ו75 פועלים מקבלים שכר לפי הדרגה הגבוהה. השכר בדרגה הגבוהה גדול ב10 שקלים לשעה מן השכר לשעה בדרגה הנמוכה. השכר הממוצע במפעל הוא 35 שקלים לשעה. א', חשבו את השכר לשעה בכל אחת משתי הדרגות. מאוד מזכיר את תרגיל 3 שפתרנו קודם עם התורים. שאני מציע לך גם כאן, אנחנו בעצם בונים טבלה קטנה. שלוש עמודות וארבע שורות. אוקיי, אז יש לנו דרגת שכר נמוכה, יש לנו דרגת שכר גבוהה, וסך הכל. עכשיו יש לנו כאן מספר, מה היה לנו כאן? פועלים, כן. מספר פועלים, ושכר ממוצע. שכר, לא ממוצע, אני רואה שזה השכר שלהם, לפי דרגה. אז נופר, יש לנו שתי דרגות שכר, שיבצנו את זה בטבלה. 25 פועלים מקבלים שכר לפי הדרגה הנמוכה. בדרגה הנמוכה 25 פועלים. ו75 פועלים מקבלים שכר לפי הדרגה הגבוהה. אז פה 75 פועלים. בסדר עד כאן? אז הנה את זה, אפשר לסמן שטיפלנו במשפט הזה. השכר בדרגה הגבוהה גדול ב10 שקלים לשעה מן השכר לשעה בדרגה הנמוכה. כלומר, אם בדרגה הנמוכה יש לנו x שח לשעה, נכון? x פלוס שח לשעה, וכאן יהיה לנו x פלוס 10. אחר כך אומרים לי שהשכר הממוצע במפעל הוא 35 שקלים לשעה. פשוט נזכר פתאום שפתרתי כמה תרגילים, ובני גורן ראה, הוא שואל אותי למה אתה מסמן שח ככה כמו בצ'קים. ועכשיו אני רואה מה המקור. טוב, אז כאן אנחנו רואים מספר הפועלים בסך הכל, ברור שהוא 100? בסדר? כן. ואז זוכרת איך אנחנו מחשבים, איך בונים כאן משוואה? עושים 25 כפול X. נכון, אנחנו כופלים את מספר הפועלים בשכר שלהם. 25 כפול x, זה גודל קבוצה אחת כפול הממוצע שלה, או שכאן זה השכר שלה, וכאן ועוד גודל קבוצה אחרת כפול x ועוד 10, חלקי הגודל הכולל שהוא 100, ומשווים לממוצע שהוא 35. כותב מהנתון על הממוצע הכללי, אקבל. אוקיי, אז יש לנו 25x ועוד 75x ועוד 750. אני אכפול פה ב-100. מקבל 3,500, ואז יש לי כאן 100x שווה ל-2,750, חלק ב-100, ואני מקבל ש-x שווה ל-27.5 שקלים לשעה.
זה בעצם השכר בדרגה הנמוכה. הוא 27.5 שקלים לשעה. והשכר בדרגה הגבוהה, נראה אם שאלו את זה בכלל, כן, והשכר בדרגה הגבוהה, הוא 37.5 שקלים לשעה. בסדר? את זה אני ממסגר, זה סעיף א'. הלאה, מה השכר השכיח לשעת עבודה? אז קודם כל אנחנו רואים שיש יותר פועלים בדרגה הגבוהה, נכון? ב' יש יותר פועלים בדרגת השכר הגבוהה. ולכן השכר השכיח הוא 37.5 שקלים לשעה. הלאה, סעיף ג', מהו חציון השכר עבור שעת עבודה במפעל? נמקו. יש לנו 100, כן, סך הכל, 100 פועלים. אז אפשר לחלק לשני קבוצות. 50, אז המספר, המקום ה-51. המקום שבין 50 ל-51. ובעצם עדיין זה יהיה בשכר של הדרגה הגבוהה. אז קודם כל בואו נכתוב. החציון נמצא במקום ה-n ועוד 1 חלקי 2, שזה 101 חלקי 2, שזה 50.5. כשמסדרים את נתוני השכר לפי הסדר, ואז ברור שהחציון נמצא באזור של השכר בדרגה הגבוהה, כלומר 37.5 שקלים לשעה. כמו שהסברנו את זה באחת השאלות לפני, יש בעצם חצי מהפועלים מקבלים פחות או בדיוק השכר הזה, וחצי מקבלים יותר או בדיוק, נכון? כן. לזה. אז זהו, זה סעיף ג', סיימנו את כל שאלה 5, נופר הכל היה ברור? הכל היה ברור. הכל היה ברור, נעבור לטבלת המעקב, נסמן את תרגיל 5, שיהיה לך בהצלחה עם תרגיל 6 להתראות.